טריק, גשר גפרורים. הנה טריק נוסף שבו עצימת עין אחת מבלבלת את חוש הראייה שלנו וגורמת לנו לא לדייק בתנועותינו. מה צריך? קופסת גפרורים. בנו גשר מגפרורים כמו שני גפרורים אנכיים לקופסה, דפוסים בין מכסה הקופסה לקופסה בצדדים, והגפרור העליון המאוזן נתפס בין שניהם. כעת בקשו מחברכם לעצום עין אחת ואז לכוון את היד ולהעיף את הגפרור האמצעי שבגשר ממקומו. מה דעתכם? האם יצליח לעשות זאת? בוודאי שלא. כיצד זה קורה? גם כאן מדובר בתופעה הקשורה לעומדן מרחקים. הערכה של המוח לגבי מרחק בראייה תלת מימדית. כאמור, המוח שלנו רגיל לראות את העולם בתלת מימד, ולשם כך הוא זקוק לשתי העיניים, או לעין אחת דומיננטית. כאשר מכסים עין אחת, המוח מתבלבל ומאבד חלקית את היכולת שלו לאמוד את המרחק בין היד לבין הגפרור, ואת הכיוון שאליו יש להזיז את היד כדי שתפגע בו. לכן יהיה לחברכם קשה יותר לכוון את ידו בדיוק אל הגפרור המבוקש, אבל לא בלתי אפשרי. אם נכסה את העין הדומיננטית שלנו, הדבר יקשה עלינו להתמקד, אולם אם נכסה את העין החלשה, נוכל להתמקד כמעט כמו עם שתי העיניים. זאת מאחר שהפוקוס נשמר כמו בראייה דו-עינית.